ואת מתכוונת להגיד לי. בואי איזה מפרשת את זה. בואי, בואי, בואי. אני אחראי לך תשקודי. ועכשיו אומרת, לא, לא, אבל זה מה שאני אנסה להבין, אם זה היה חסרונות אחרים. בואי נקשיב לשיר. אוקיי, אז היה לא... אז אוקיי, שהוא... אני גם מקשיבה לעצמי בזמן שאני אומרת את זה. אוקיי, אנחנו מנתחים את זה. אוקיי, אז לא ראית שהוא חכם. לא, אז כאילו, יש לו חוכמה... רגע, מתי התחלת לרצות אותו? לפני יומיים? שבוע אחרי שהוא... לכמה זמן זה? זה כבר שבועיים. אוקיי, בואי נדבר איזה חסרונות היו בו בעינייך? אוקיי, לפני שהוא זה? לא, לפני שהתחלת לרצות אותו. אוקיי, סבבה. אז ראיתי את החוכמה, כאילו הייתה לו חוכמה אחרת משלי, ראיתי אותו לא כל כך, לא מעניין. אוקיי? לא מעניין, טכני, טיפוס טכני כזה. אוקיי. הוא היה, הוא לא כריזמטי כל כך. אוקיי. הוא לא כריזמטי, הוא לא חברותי. אוקיי. למרות שיכול להיות שגם עכשיו הוא לא כל כך חתיך בעינייך, אבל בגלל שאתה רואה את החסרונות, הייתי יתרונות, אז הוא כבר נהיה חתיך בעינייך. נכון, זה מה שקורה. אוקיי. ומה היה... זהו, זה כאילו היה שרבן כזה. אוקיי, הדבר המרכזי של החיה שהוא לא היה כריזמטי מולך, הוא לא שידר לחברותיות מולך, כי הרגל שיש לו סוג חשיבה אחרת שלא מעניינת אותך, והוא חושב בצורה טכנית מדי. אוקיי. רגע, רגע, זאת אומרת, מה שאת באה לומר בעצם... ראיתי שאין לנו תחומי עניין משותפים בכלל. אוקיי, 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 אבל תשימי לב, רגע, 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 וכרגע, את חושבת שהוא חכם? כרגע. חושבת שהוא מעניין? כן. מפריע לך שהוא טכני? לא. חושבת שהוא לא כריזמטי? חושבת שהוא לא חברותי? לא, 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 לא מפריע. אה? אני חושבת שהוא לא כריזמטי כל כך, נגיד, הוא לא היה מסדר עם חברים שלי, אבל זה לא מפריע. מאיפה את יודעת? מאיפה את יודעת? את לא יודעת. את גם לא יודעת. מאיפה את יודעת? מה את יודעת? וגם אם זה לא מפריע, אני לא חושבת את זה. לא משנה, אני מקווה שיוכל להתפשר על זה. תראי, בואי נעשה כזה דבר. כשאת מכירה מישהו, יש שני חלקים. יש חסרונות שהם אמיתיים, ויש חסרונות שהם לא אמיתיים. אנחנו מסכימים על זה? כן. עכשיו, החסרונות האמיתיים, בעיקרון אין להם פתרון. יש בו חסרונות, נכון? אין לזה פתרון. עכשיו... מה בבית חסרונות האמיתי? לא, נגיד לדוגמה, הוא נמוך. הוא נשאר נמוך, גם עכשיו שהיא רוצה אותו, הוא עדיין נמוך. אבל יש, נגיד, חשבתי שהוא לא חכם, ועכשיו אני חושבת שהוא כן חכם. בהתחלה לא הצלחתי להתעניין בצורת חשיבה שלו, ועכשיו אחרי שעברו שבועיים, וואלה, צורת חשיבה שלו מעניינת אותי. עכשיו, מאחר, עכשיו תסתכלי. כשאת מכירה מישהו, בעיקרון, לחסרונות האמיתיים שלו, אין פתרון. יש חסרונות שלא יכולים להשתנות. נגיד, הוא גבוה, זה, לא, אי אפשר להביא לך יותר גובה. הוא דובר סינית, הוא לא יכול ללמוד עברית תוך שבוע. בסדר? אין לזה פתרון. עכשיו, השאלה היא זה מה את עושה אם לפעם הבאה, יכול להיות שזה גם יהיה איתו, אבל נגיד לפעם הבאה, מה את עושה כאשר את מתחילה לראות חסרונות? זאת השאלה, זאת השאלת המפתח. כשאני יוצאת עם מישהו ואני רואה חסרונות, מה אני עושה? זאת בעצם השאלת המפתח. עכשיו, מה אליה מסביר אלף אלף פעמים? מה עושים? מה מחפשים? את האמת. מחפשים את האמת. לא יודע, לא להסתבך. מה האמת? פשוט תאמרי מה האמת. כשעוברת לך בראש שיפוטיות על הבן אדם, קודם כל את צריכה סדר במחשבות. מה אני רוצה? שיהיה חכם, מעניין, זה, וזה הרשימה. שיהיה לך סדר, מה חשוב לי יותר? עכשיו, כשאת מכירה אותו ואת מתחילה לראות חסרונות, את צריכה ישר לרוץ לאמת. מה האמת? באמת הוא לא חכם? באמת הוא לא מעניין? או שאולי... עכשיו, אז תגידי, כן, אני לא חובה שהוא חכם, אני לא חובה שהוא מעניין, אבל אז את צריכה להיות מספיק חכמה להבדיל בין סוגי החסרונות. יש, הבחור הוא נמוך נגיד, אני רואה טוב, כאילו זה לא שאני אתן פה מה לטעות. ויש, כרגע אני לא מצליחה להתעניין, לא בגלל שהוא טיפש, או בגלל שהוא דבר סינית, אלא בגלל שאני עדיין לא מכירה את סוג החשיבה שלו. ואז את צריכה להיות מספיק הוגנת, לא לשפוט את זה כחיסרון, אלא כלתת לזה את הצ'אנס. כי אם את עכשיו אומרת זה חיסרון, תראי, אם היית מקבלת בדיוק את מה שאת רוצה, זה גם לא מעניין אותך כל כך, אוקיי? אם היית מקבלת מישהו בדיוק כמוך, אני יודע שלא היית רוצה, את יודעת איך אני יודע? אה? את יודעת איך אני לא יודעת שאת רוצה? כי את לא רוצה עוד עם עצמך. נכון, הבנת? אם היה לך כל כך טוב מהחשיבה של עצמך, אז תשארי לבד. זאת אומרת, לא, אני רוצה מישהו שיוסיף לי, יאתגר אותי. אז הוא גם חייב להיות שונה ממך קצת. אם הוא יהיה שונה לגמרי, לא תוכלו לתקשר. הם יהיו בדיוק כמוך, זה לא מעניין. זאת אומרת, אני כבר יודעת את מה שאני יודעת, ספר לי משהו שאני לא יודעת.
הפכת להיות אמת. עכשיו, פתאום אני אומרת, רגע, הוא משמין אותי בעצם, לא? לא, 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 אבל תקשיב, אל תקשיב, אל תקשיב. אתה חריזמטי? תסתכלי, תסתכלי, זה באופן יחסי. מה שאני מנסה לומר, את צריכה להבין מה את רוצה, ולדעת לא לדחות את מה שאת רוצה כשאת מקבלת אותו. עכשיו, מה זאת אומרת? את צריכה להבין בכלל מה אני רוצה. אני רוצה מישהו שיהיה לי איתו מעניין, בסדר? אמין זה תהליך שאי אפשר לדעת אותו ביום אחד, זה תהליך, וחוץ מזה גם אם הוא לא אמין עם אחרים, יכול להיות שהוא יאמין איתך. כי יש הבדל מאוד גדול בין החיים האמיתיים, סליחה, בין החיים לבין הזוגיות. זוגיות זה מקום שבו אתה אמין, בשאר העולם אתה יכול להיות ככה ככה. זה לא מחויב שאם הוא שם, נגיד, ראש משפחת פשע שהורג אנשים, שהוא גם הורג את אשתו, לא, אם אשתו הוא ככה, וזה ככה, זה לא כל כך ולא בכך קשור. עכשיו תסתכלי. את צריכה, מה שמתפקשש אצלך בעניין, זה שמה שמתפקשש, לפי לפחות מה שאת מספרת, אני נגיד מדבר על הקטע של המעניין. כי קריזמטי וחברותי זה גם ביטוי של מעניין. כי הוא מאוד מעניין אותך, היא אומרת, הוא מושך אותי, הוא קריזמטי, הוא מרגישה איתו חברותית. עכשיו תסתכלי. בואי תביני משהו פשוט. תביני מה את מחפשת. אם היו מביאים לך מישהו שכל מה שהוא היה אומר, היית אומרת, וואלה, הוא צודק. אוקיי? אז זה לא מעניין. כאילו, אם כל מה שאת יודעת, הוא יודע את אותו דבר, צריכה להיות 100% התאמה, נכון? כל מה שאת אוהבת, הוא אוהב. כל מה שאת רוצה, הוא רוצה. כל מה שאת חושבת, הוא חושב. זה 100% התאמה, נכון? את רוצה כזה? לא, כי אז זה לא מעניין. אז מה עשינו פה? תראי, אם את רוצה כזה, אז לפחות תדעי מה את רוצה. כן, אבל מה שאתה אומר עכשיו, מה שאתה אומר עכשיו, זה ודאי שהיא לא רוצה, כי עובדה שהיא לא רוצה, יש לה מקום שהיא לא רוצה להיות עם עצמה. לא, לא, אבל יכול להיות שהיא רוצה משהו שיחזק. לא, לא, אני מדבר, לא, לא, תראי, אם היא הייתה אומרת, לא, לא, היא אמרה שהיא לא רצתה אותו בהתחלה, מההיבט, היא דיברה על דברים אינטלקטואליים. היא חשבה שהוא לא חכם, לא מעניין טכני, לא קריזמטי, לא חברותי. זה הדברים שבגללם היא לא רצתה, וזה דברים יותר אינטלקטואליים, שבעצם סוג של פרשנות, איך אני מפרשת את הבן אדם השני. עכשיו, מה שאני מנסה לומר זה כזה דבר. את צריכה לעשות ברור מה אני בעצם רוצה, מה נחשב עבורי לחכם, מעניין, לחכם ומעניין. כי הקריזמטי והחברותי, לדעתי, זה ביטוי של החכם והמעניין. אם הוא מספיק חכם ומעניין, הוא כבר יהיה גם חברותי וזה. עכשיו, מה שאני מנסה לומר זה שיש כמה אופציות. אופציה אחת, תראה, כאילו את יכולה להגיד לעצמך, אופציה אחת, תראה, אני הכי חכמה, אני יודעת הכל, או שהוא מסכים איתי והוא חכם, או שהוא לא מסכים איתי והוא טיפש. ואני רוצה רק מישהו שהוא חכם כמוני, ולכן אם הוא, לא, אם הוא אומר מילה אחת לא כמוני, הוא פסק. אופציה אחת. אופציה שנייה, אני חכמה והכי חכמה, אבל יש גם עוד הכי חכמים, עכשיו אני רוצה מישהו קונטרסט שלי. עכשיו, השאלה היא גם כן איזה סוג של קונטרסט, כמה קונטרסט, וגם מה המכנה המשותף שצריך להיות בינינו. מה שאני מנסה לומר, שבעצם יש לך סוג של חרב פיפיות כשאת מכירה את הבן אדם. זאת אומרת, יש לו תכונה שיכולה להיות לרועץ ויכולה להיות לטוב. זה שהוא חושב אחרת ממך, זה יכול להיות פתח לצרות צרורות, זה יכול להיות פתח למאוד מעניין. יכול להיות פתח לאט השני אותו, הוא ישנה אותך. עכשיו, מה שקורה אצלך זה שבהתחלה, את פשוט מסתכלת על זה, את נבהלת, את אומרת, רגע, אבל אולי זה לא יצליח. כי הוא חושב אחרת ממני. אבל בזכות זה אולי זה כן הצליח. כי הוא חושב אחרת ממך, ואז זה יכול לעניין אותך. עכשיו, אם את לא מספיק אמיתית עם עצמך, זאת אומרת, איך זה יכול להצליח? תראה איך הוא חושב, תראה איך הוא מדבר, תראה מה הוא אומר. אבל את מקצינה. מקצינה, כי זה לא שהוא בכלל זה. שונה, יש טווח. יש כאילו, תגיד, 50% זה מתאים, 50% זה לא מתאים. אתה מבינה? תלוי במחויב, הוא מתאים. באפשרי, זה עכשיו, אם את מקצינה, ואת רואה רק צד אחד של המטבע, איבדת את ההזדמנות, כי ראית רק את החסרונות. עכשיו, מה שאת צריכה לעשות זה להיצמד לאמת, פשוט מה האמת? האם באמת הוא לא מעניין, או שפשוט יש תקופת הסתגלות שלי מולו? מה למדת באוניברסיטה? משהו. יפה. אם עכשיו בן אדם נכנס, סיימת? יפה. אם עכשיו אני לוקח בן אדם חדש מהרחוב, ומכניס אותו לקורס, שעשית בשנה האחרונה. זה מעניין אותו? עבודה סוציאלית? לא, אבל עכשיו, אז איך זה אותך זה עניין? עניין. עכשיו איך זה עניין? בהתחלה זה עניין אותך כמו בסוף? בהתחלה, בפעם הראשונה שעכשיו ללמוד עבודה סוציאלית, זה עניין אותך כמו בסוף? לא,
אותה רמת התעלנות? אותה רמת התעלנות? יותר. יפה. אז הנה זה המראה. למה זה יותר? כי זה עוד לא הכרת את זה, כי הקונטרסט, עכשיו זה כבר דומה, זה כבר שבלוני מדי. מה שאני אבל מנסה לומר, שהדבר הכי מעניין בעולם, אתה צריך תקופת היכרות, נגיד שפה חדשה, אתה צריך איזו תקופת הסתגלות, אתה לא יכול בבת אחת שזה יהיה עניין. יצא לי לחודשיים וחצי. אבל השיפוטיות שלך, זה לא משנה כמות הזמן. הגישה שלך, כשהוא, אני רגע, אבל אני רוצה להסביר לך מה בגישה, אני רוצה להסביר לך את הדברים הלשנות. כשראית בו חיסרון, הגישה שלך הייתה להגיד, זה חיסרון. זה מה שפסל. זה שזה חיסרון זה נכון, אבל זה לא רק חיסרון, זה גם חיסרון וזה גם פתח להזדמנות. זה גם יכול להיות, וואלה, עכשיו זה יותר מעניין, את יכולה עכשיו, את יכולה להגיד, לא, אני לא רוצה זוגיות, ואז כל פעם שיש בו משהו, להגיד, הנה חיסרון, הנה חיסרון, הנה חיסרון. היא לא, אני רוצה זוגיות, ולכן מתוך המקום שאני רוצה זוגיות, אני אתן לזה את הצ'אנס, כי זה יכול להיות מעניין. אני אחזור על זה עוד פעם. נגיד לדוגמה שאת מכירה מישהו והוא נמוך מידע, נגיד, את צריכה פשוט להחליט. האם יכול להיות מצב תורטית שאני ארצה להיות איתו? אם כן, אני נותנת לזה את הצ'אנס. אם לא, אז לא. אבל בדברים כאלה, כאילו, אני יכול להגיד, לא, אוקיי, נו, לא. אבל בדברים כאלה, נגיד שהוא חושב בצורה אחרת, פשוט תפעיל את ההיגיון שלך. האם אין שום אפשרות בעולם שאני אסתדר איתו? האם באמת הפער כל כך גדול? אם לא, אני אתן לזה את הצ'אנס. מהצד שאני רוצה זוגיות. אבל לא לשקר, לא להגיד, כי את מי שמשקר, משקר את עצמך. את רוצה זוגיות, ואת רואה את החיסרון היחסי ואת פוסלת. אז לנצח נצחים את תשארי בלי זוגיות. למה? כי בכל אחד יש חיסרון יחסי, ואם כשאת ניגשת לזוגיות, את כל פעם תספרי לנו לחיסרונות היחסיים שבו את תמיד תשארי בלי זוגיות. עכשיו, אחד כשאת רוצה זוגיות, פירושו, גם בי יש חיסרונות יחסיים, גם בו יש חיסרונות יחסיים. עכשיו בוא נראה איך ביחד עושים את זה למשהו שונה. משהו שקורא לו זוגיות. אז מראש, את רואה בו זה חיסרון יחסי. אז אותו, יש חיסרונות שאת אומרת לא מתפשרת. יש חסרונות שאת צריכה לדעת מראש, אני מוכנה להתפשר על הדבר הזה והזה. עכשיו, זה לא להתפשר שלנצח הוא יישאר ככה, להתפשר הכוונה להיות כבר מוכנה לשנות את הדבר. זה הרעיון. אבל יכול להיות מצב... רגע, שנייה, אחרו אותי. האם יכול להיות מצב שיש כזה יתרון באחד בודד, שהוא מאפיל על חסרונות אחרים? אני חושב מטר וחצי, יכול להיות, יכול להיות. אבל מאוד מאוד עשיר, מיליארדר, ומאוד חכם. לא מישהו, לא משנה. יכול להיות, ברור שאחרי. מטר וחצי, אז מתרגלים לזה. אני לא פסלתי, אמרתי, מה אמרתי לה? האם את חושבת שאת מסוגלת אי פעם להיות איתו? יכול להגיד כן או לא, וזה עניין שלה. אני חושב שכן, אבל זה עניין שלה. מה אתה רצית להגיד? נגיד שאתה באיזשהו מקום מדבר על לשנות דברים, ולפעמים הדברים לא משתנים, והם בעייתיים בקטע של החיים ביחד, נניח, אני... יפה, יפה, יפה. השאלה היא, האם זה דבר שאם הוא לא ישתנה, לא נצליח, או זה דבר של 50% סיכוי שאני אשנה אותו, וגם אם הוא לא ישתנה, אז אני אצליח לשאת את זה, בשביל היתרונות שיש בו. השאלה היא זה רק בלבלים, לדוגמה, אם הוא דבר סינית, עכשיו לך מלחמה עד שאני אלמד אותו עברית, ואם כי אם הוא לא ידע עברית, אני לא יכולה להיות איתו, כאילו, אין, לא נדבר בשפת החירושים. כן, ואם הוא לא מסתדר עם החברים שלי, אז אני צריכה להחליט, האם אני, האם יש סיכוי שזה רק עניין של זמן, ובסוף הדברים יסתדרו, או האם זה גם מראה שכאילו... או שזה גם וגם, או שזה גם וגם. גם וגם. הוא יסתדר איתם יותר, וגם אם הוא לא יסתדר איתם, זה לא קריטי. אבל אני רוצה שתשימו לב שחזרנו עוד פעם לאותה נקודת התחלה. הסיבה שהיא לא מצליחה למצוא זוגיות זה כי היא מחפשת את המושלם. עכשיו, איך זה מתבטא אצלה? איך זה מתבטא אצלה? כשהיא רואה את הבן אדם, היא אומרת, הוא לא מושלם, אני צריכה להתאמץ. למה שאני אתאמץ לשנות אותו? הוא לא מתאים, למה שאני אתאמץ? את כאילו רואה את החיסרון, את לא השתנית אף פעם. איך נולדת איך שאת היום? ברור שאפשר לשנות, למה לא? אה? ברור שאפשר לשנות. זה זוגיות מעמדה של... כן, כן. אני אשנה את זה? נכון. אני גם אגיד לך למה, כי גם את הולכת לשנות בזוגיות. מה חשבת הולכת להישאר איך שאת? אבל היא לא יכולה לשנות אותו. מה? היא יכולה לשנות אותו, כמו שהיא יכולה לשנות עצמה. זה תהליכים? אני מסביר עוד פעם. היא מכירה בחור. מה שקורה זה שיש בו חסרונות יחסיים, וככה זה יהיה לנצח בכל מי שהיא תפגוש. אני מראש בוא נחסוך לזה. לא משנה את מי תכירי, יהיה בו איזה חסרונות כלשהם, יחסיים. עכשיו השאלה היא, זה מה את מצפה מזוגיות? אם את מצפה מזוגיות, אם יש לך אמונה בראש שאומרת, תקשיב, אנשים לא משתנים, אני לא משתנה, הוא לא משתנה, הוא לא ישתנה, אני לא אשתנה, ואני גם לא רוצה את החיסרון הזה, ואני לא מוכנה להתפשר על שום חיסרון, אז אין לך זוגיות.
אם את לא מוכנה להתפשר על שום חיסרון, ואת לא, לא חושבת שאפשר לשנות חסרונות, אז תמיד יהיה חיסרון, ואם אי אפשר לשנות אותו, אז נתקעת בלי זוגיות. אז חלס, אל תחפש יותר זוגיות. אין זוגיות, רוצה לחפש זוגיות, אז אתה מתעללת בעצמך. עכשיו, אם את אומרת, לא, אני כן רוצה זוגיות.